הקונצ'רטו הכפול של באך הושמע מהקלטה מקורית של אלמה רוזה כילדה ואביה ארנולד רוזה. סיפורה המופלא והמרתק של אלמה רוזה, שהייתה לא רק כנרת וירטואוזית ומנצחת תזמורות, אלא גם בעלת אישיות מיוחדת דומינה ויוצאת דופן, ילווה אותנו לאורך הערב. מי הייתה אלמה מריה רוזה? היא נולדה ב-1906 לאצולה מוסיקלית בווינה, שהייתה אז מרכז העולם המוסיקלי. אביה, ארנולד רוזה, היה כנר ונגן ראשי בתזמורת של וינה, ועמד במשך 60 שנה בראש רביעיית רוזה המפורסמת. אמה, יוסטינה מלר, הייתה אחותו של המלחין הידוע גוסטב מלר. כל באי ביתם היו קשורים בדרך זו או אחרת למוסיקה, אם כנגנים, מלחינים או מנצחים. אלמה הייתה מעין נסיכה בווינה של אותם ימים. Thank you.
אלמה הייתה בעלת דעה עצמאית והקדימה את זמנה. בשנות ה-30, כשהייתה בת 26 בלבד, היא הקימה ועמדה בראש תזמורת נשים נודדת, שהייתה התגלמות הכלילות המוסיקלית של וינה הישנה. הנגניות הצעירות שהרבו לחייך ונעו בקצב אחיד עם סמלות הוואלס שלהן, כבשו את לב הקהל בנגינתן ובקסמן הנשי. וכך, בשנות השפל הכלכלי, בין שתי המלחמות, בעוד אחרים רעבו ללחם, היה לבנות התזמורת של אלמה מה לאכול. Thank you.
1939. אלמה בת 33. ימים קודרים. היטלר כבר שולט בחלקים נרחבים באירופה. ברגע האחרון ממש, לפני ההשתלטות האלימה של הנאצים על וינה, מצליחה אלמה למלט את עצמה ואת אביה בטיסה מסוכנת ללונדון. לאחר שהיא חווה משבר לא קל בלונדון, מחליטה אלמה החלטה גורלית שתשנה את חייה. לחזור למרכז אירופה, להולנד, על מנת להמשיך בקריירה המוסיקלית שכל כך חסרה לה, ובעיקר כדי להתפרנס, שכן היא ואביה בתור פליטים, על אף העזרה מידידים, היו במצב כלכלי מאוד קשה. הנסיעה בים ובאוויר הייתה מסוכנת בימי המלחמה, אבל אלמה הסתכנה וטסה. וכך בנובמבר 1939 היא נפרדת לשלום מאביה, מבלי שתדע כי זו הפעם האחרונה שיפגשו. כשבחוץ מתחוללת סופה עזה, המטוס שלה נאלץ לחמוק מסיורים בריטיים וגרמנים גם יחד. מהולנד היא כותבת מספר מברקים לאחיה שבאמריקה. תודה לאל שאני מרוויחה משכורת. אני מאושרת שכבר שלחתי לאבא 10 פאונד. בשביל כסף נוסף אני מנגנת בבתי קפה ובמסעדות ומבצעת קטעי סולו שלפני כן ניגנתי בקונצרטים. אני חיה כמו קמצן בחדר לא מוסק. כובד האחריות כלפי האבא הוסיף לי אינספור שערות לבנות. מצד שני, אני מאושרת עד אין קץ שיש ביכולתי לעשות משהו למענו. Thank you.
לאחר מספר חודשים בהולנד, הדרך חזרה ללונדון נחסמת. היטלר הצליח לכבוש גם את הולנד תוך מספר ימים. ב-15 לאוקטובר 1942 מקבלת אלמה צו המורה לה להתייצב בווסטרבורק, מחנה הריכוז ההולנדי שממנו היו שולחים את היהודים מזרחה למחנות ההשמדה. אלמה הייתה צריכה לקבל החלטה מאוד מהירה וקשה. היא אינה מסוגלת נפשית לרדת למחבוא ולהיעלם. לכן, בעצה אחת יחד עם חבריה ההולנדים, היא בוחרת באופציית הבריחה לשוויץ, שהייתה ארץ ניטרלית במלחמה. במהירות היא נפרדת מהחברים, מפקידה את כינורה שהיה מקור נחמתה ופרנסתה אצל חבר קרוב, שמנסה לשכנעה עד הרגע האחרון למצוא מסתור ולא לצאת לדרך המסוכנת. היא מטמינה אצלה גלולת רעל לכל מקרה. בבוקר דצמבר חשוך חמקה אלמה למפגש עם אדם שלא ראתה מימיה. הוא היה אמור לספק לה מסמכים מזויפים, איתם יכלה לברוח. בני הזוג סטרקה, שאצלם גרה כשנה וחצי, לעולם לא יראו אותה עוד. באותו בוקר הם מצאו פתק על השולחן בחדרה, הכתוב בכתב ידה ההחלטי והבטוח. אני מודה לכם יקיריי. את כל מה שסבלנו יחד לא שכחתי ולעולם לא אשכח. אלמה. אלמה נתפסה בצרפת. כנראה מישהו הלשין. היא הונתה בבית הכלא ונשלחה למחנה המצר דרנסי שליד פריז. ההישרדות שם קשה ואכזרית. לאחר כמה חודשים נשלחת אלמה ברכבת לאושוויץ בשיירה 57. השיירה נעה במהירות מזרחה עם הבטחה צמודה. 1,000 עצורים נדחסו לרכבת, מתוכם יישארו בחיים עד סוף המלחמה רק 59 איש. בסלקציה הראשונה על הרציף המפורסם של אושוויץ, אלמה צוותה לעמוד בצד ימין עם עוד 10 נשים. הן הוצעדו בגשם שוטף לבלוק 10, בלוק הניסויים הידוע לשמצה, שם שוכנו נשים יהודיות שהיו מיועדות לניסויים רפואיים. הנסיבות הזוועתיות במחנה, אלמה מצאה מפלט בשני הכלים שעמדו לרשותה, אישיותה והמוסיקה שלה. היא הייתה בטוחה שהיא הולכת אל מותה, וביקשה מאחת המשגיחות האסירות בבלוק 10 למלא אחר בקשתה האחרונה כאילו נידונה למוות. היא ביקשה לנגן בכינור בפעם האחרונה. Thank you.
לא הייתה בעיה להשיג עבור אלמה כלי טוב. כלים מוסיקליים משובחים הוחרמו בכל יום כשהגיעו משלוחי יהודים מכל אירופה. באותו לילה, עם הכינור בידה, ממתינה אלמה בשקיקה לשש בערב, כששתי סוהרות האס-אס עוזבות את הצריף ונועלות את החדר. כשהכל היה שקט, החלה אלמה לנגן. בלא מילים, היא העבירה את אסירות בלוק 10 אל העולם שמחוץ לאושוויץ, הרחק מהשנאה והאכזריות הלא אנושית. נגינתה העלתה זיכרונות על משפחה, חופשות וזמנים מאושרים. המנעולים על דלתות הצריפים נמסו. נעלמו חדרי הניתוח, רופאי האס-אס וקולות המוצאים להורג. היופי היה חלום שנשכח זה כבר בבלוק 10, עד הלילה ההוא. מכאן ואילך תהיה אלמה פטורה מניסויים רפואיים בשל יכולתה להפיק מוזיקה. לאחר שנודע שהכנרת המפורסמת אלמה רוזה נמצאת במחנה, הוחלט להעמידה בראש התזמורת שאך הוקמה במחנה. תזמורות המחנה ניגנו שירי לכת בזמן שפלוגות העבודה של האסירים עזבו את המחנה בכל בוקר וכששבו בערב. בכל יום א' ניגנו מול אנשי האס-אס וקצינים בכירים. עובדה מצמררת היא שמי שעמד בראש בלוק הניסויים, דוקטור מנגלה המפלצתי, דרש שבכל יום א' ינגנו לו את הקטע האהוב עליו ביותר. האתגר הגדול ביותר של אלמה היה לגבש את המוסיקאיות הצעירות והמבועלות שלה לתזמורת. הן ניגנו את מיטב הרפרטואר הבינאי בהרכבים לא שגרתיים,
אקורדיון, חלילית, גיטרה, מנדולינה, לצד כלי תזמורת קלאסיים, כשלמולן מתאמר עשן המסריפות. אלמה הכירה בכוחה וחשה אחריות מוסרית כלפיהן. מדי לילה הכינה עיבודים מוסיקליים להרכב שיחיל מספר גדול ככל האפשר של נשים, ובכך להצילן. בשיאה מנתה התזמורת 50 נשים, כולל מעתיקות תווים, ספרניות ונשות תחזוקה. אלמה לא בחלה בשום אמצעי כדי להפיק את המיטב מהנגניות שלה, שכן הן היו חייבות לנגן היטב. המוסיקה הייתה הבטחתן לחיים. אלמה רוזיה הייתה מאוד קפדנית. היא חשבה שצריך לנגן טוב, והיא חשבה שצריך לנגן ברמה שמחר צריך להופיע בקורניגין הול. היא אמרה תמיד, אם אנחנו לא ננגן טוב, אז אין שום שיקול לא לשלוח אותנו מחר לקרמטוריום. מחוץ לבלוק המוסיקה, תוחלת החיים של האסירים הייתה בין שבועות ספורים לחודשים ספורים. כל מאמצי האסירים היו לשמור על חייהם. הנגניות של אלמה זכו לדבר נדיר, כפי שאמרה אחת מהן, אולי כבר לא היה לי שם, אבל אפשר היה לזהות אותי, להתייחס אליי. הייתי הצ'לנית. I arrived in Auschwitz really preparing to go in the gas chamber. I mean, that was Auschwitz, was gas chambers. Instead of that, when I arrived there, it's a sort of ceremony, you know, people take your clothes off you and shave your head and tattoo a number on your arm. And this is all done by prisoners. And one of these said, what's going on? How long is the war going? Will it soon be over? You know, sort of question, and what's your name and where do you come from? And what did you do before you were arrested? I said, I used to play the cello. And she said, oh, fantastic. You'll be saved. So I became a member of this orchestra, which was a completely life-saving because as long as they wanted music, they couldn't put us in the gas chamber. הימים בבלוק המוסיקה היו ארוכים ודומים זה לזה. בכל בוקר התזמורת עזבה את הצריף לפני הזריחה וצעדה בין צריפים אחרים שלידם המתינו במסדר קבוצות העבודה. עם עלות השחר החלו הפועלות לנוע בטור בדרכן אל מחוץ למחנה, כששומרי האס-אס, הקאפו והכלבים מייצים בהן. אחר כך, בתוך הצריף, התאמנו נשות התזמורת על עיבודים חדשים ושיפור רפרטואר ישן לפחות 10 שעות ביום, ובערב שוב יצאה התזמורת למקומה שליד השער כדי לקדם בברכה את פלוגות העבודה השוות למחנה. לא פעם נשאו האסירות גוויות או פועלות חלושות או מוכות על גבן בשובן מיום העבודה. שיר בי מהדהד, שיר יפה, ודרך הנשמה עובר בי זיכרון. ליבי שקט היה, והנה שוב מהדהדים צלילים רכים, מעוררים בי את הכל. השיר הוא קינה נוקבת, הוא עוסק בחופש ושקט, משאלות ליבן של כל מי שהגיעו למחנה. הגרמנים אסרו על ביצועו במחנה בגלל עצבותו, אלא אם יעשו בו שינויים, אך אלמה סרבה. לפיכך הפך השיר עבור נשות התזמורת לשם נרדף לזיכרונותיהן על אישיותה המיוחדת של אלמה. Thank you.
אלמה נפטרה במחנה, ברביעי לרביעי 44, בשעה 4 לפנות בוקר. מאוד ייתכן שהורעלה. למרות האבסורד, הנאצים ובתוכם דוקטור מנגלה ומפקדת המחנה ניסו להצילה, אך המוות ניצח בקרב אחרון זה. כל מי שלא היה שם לעולם לא יוכל להבין את תהומות הצער שחוו נשות התזמורת, ולא את גודל מזלן הטוב והמוזר. בזכות אלמה הן לא נמחקו מספר החיים. היא הגנה עליהן מפני תהומות ההשפלה שהיו מנת חלקן של האסירות האחרות. רוב הנשים של בלוק המוסיקה שרדו, על אף שארבעה וחצי מיליון אחרים מתו באושוויץ. למרבה הטרגדיה,
מנהיגת התזמורת, הייתה בין הנספים. עד עצם היום הזה, אומרות הנגניות שניצלו, לא עובר יום בלי שאזכר בעלמה ואודלה.